ערב טוב לכולם, נמצאים ככה אנחנו כבר בישורת האחרונה לקראת היום הגדול, טקס ההמלכה, יום הדין, יום תרועה, יום שכל אחד ואחד מאיתנו ובכלל בעולם כולו כולם עוברים לפניו כבני מירון, כבקרת רועי עדרו. מה זה כבקרת רועי עדרו? הגמרא אומרת מסכת בכורות פרק מעשר בהמה, שם כתוב שכשרוצים לעשות מעשר בהמה, מי שלא יודע מה זה מעשר בהמה, יש מעשר בהמה, בן אדם שנולדים לו בעדר שלו ולדות, צריך לתת מהם מעשר. איך עושים את זה? מכניסים את כל הנולדים לתוך דיר ועושים פתח צר, והפתח יכול לעבור רק אחד, והם יוצאים החוצה והוא סופר 1, 2, 3, 4. שמגיע לעשירי אומר העשירי קודש וסוקרו וסקרה. מה זה סוקרו וסקרה? הוא לוקח מעין שוט כזה טבול בצבע אדום ועושה לו פס, הוא יודע שכל אלה עם הפסים האדומים הם מעשר בהמה. וככה עוד אחד ועוד אחד, אם יש לו 100 אז יש שם 10 שהולכים למעשר בהמה, 200 אז זה 20, וכן על זה הדרך. כשהכבשים יוצאים החוצה מהדיר הם לא מרגישים איזשהו הבדל מיוחד בין האחד לשני, בסדר, הולכים, משתעשים להם בעשב, רועים, אוכלים, שותים, הכל בסדר, לכאורה לא קרה כלום. אבל אותם כבשים שיש עליהם פס אדום אינם יודעים שנגזר דינם למיתה, כי ישחטו אותם. זה הפס האדום הזה שלכאורה נראה כשולי, אבל אף אחד לא שם לב. אם היה להם קצת שכל, קצת היגיון, קצת הבנה, אז הם היו נכנסים לתוך המים ושוטפים את עצמם מהצבע האדום הזה, מעבירים אותו מעליו, מעליהם, ואז אף אחד לא יכל לדעת שזה הם. ככה היו מצילים את חייהם. ככה האדם מגיע לראש השנה, אף אחד לא יודע מה קורה למעלה בשמיים, אנחנו לא רואים, עיני בשר לנו. שם למעלה הכל נחתך ביום ראש השנה. ביום צום, ביום ראש השנה יכתבון, ביום צום וכיפורים יחתמו. מי יחיה ומי חס ושלום, להפך. מי יעני ומי יעשיר. מי במים ומי באש. ועל המדינות בו יאמר, איזו לחרב, איזו לשלום, איזו לרעה ואיזו לסבה. ובריות פה יפקדו. כולם נפקדים, מי לא נפקד כהיום הזה? יום אדיר בימי שנה, וכל אחד צריך לדעת. נכון שלא נשאר הרבה זמן, הזמן הוא קצר, אבל אפילו בזמן קצר אפשר לעשות הרבה. אם אדם מחליט לעשות תשובה, לשנות את דרכיו, לתקן את מעשיו, בין אם זה מעשים, ממש מעשים של עבירה כאלה ואחרים, כמו חילולי שבת, בר מינן, עריות, וכל הדברים הללו, יעזוב רשע דרכו וישאב אין מחשב אותם. יעזוב רשע דרכו, הוא מודה ועוזב ירוחב. לא מספיק מודה, צריך גם עוזב, יזיבת החטא, שאדם יחליט שהוא עוזב את החטא, שהוא משנה דרך. החלטה ברורה, חרטה, וידוי וחרטה וקבלה לעתיד, לא לחזור לזה החטא לעולם. וזו עבודה שצריכה להיות אמיתית מעומק הלב. וברגע שהאדם באמת מתוודה ומחליט, תבח שמו לעד. אל אלוקנו כי ירבה לסלוח. קדוש ברוך הוא פותח יד בתשובה לקבל פושעים וחטאים. הוא יתברך פותח את ידו, מושיט יד. בוא אני אתן לך יד. בוא תעלה למעלה, תתרומם, בן אדם עלה למעלה, אל תישאר נמוך.
אומר הרמב״ם, שיש אנשים שחושבים שיש תשובה רק ממעשים הרעים, אבל יש תשובה, אומר הרמב״ם, גם מהמחשבות הרעות. דהיינו מהמידות הרעות, כעס, קנאה, תאווה, כבוד. אומר הרמב״ם, דע לך אלה דברים קשים ביותר. ועליהם נאמר, בישאב אין מחשבותיו, יעזוב רשע דרכו, זה המעשים. שאב אין מחשבותיו, זה המידות הרעות. גם שם צריך לשנות. אדם אומר, אני עצבני. אדם אומר, אני כעסן, אני קנאי, אני בעל תאווה. זה מין תירוצים אלה. בוודאי שאתה נולדת עקום. עיר פרא אדם יוולד, כך אומר הפסוק, אדם נולד פרא. מה צריך לעשות? גם אתה לא נולדת מושלם. האדם נולד עם עורלה. אז מה, נשארת ככה? עשו לך ברית מילה. צריך למול את עורלת הלב גם כן. ומלתם עורלת לבבכם ורפיכם לא תקשו עוד, כך אומר הפסוק. פרשת עקב. ואתמול בפסוק קראנו גם כן, ומה על אדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב זריך. אומר האדמור מקוצק. ומלתם עורלת לבבכם ורפיכם לא תקשו עוד. עורלת הלב, זה אדם יכול להוריד לעצמו. מה זה עורלת הלב? זה משהו שיושב על הלב. אז אם אדם צועק מקירות ליבו לקדוש ברוך הוא, תעזור לי, בוכה, מתחנן, ועושה את שלו, אז הקדוש ברוך הוא עוזר לו. אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אני לא יכול. ואחר כך, אומר האדמו"ר מקוצק, מה שקשור פרשת שבוע הזאת, ומה לשם לוקח את לבבך, זה לא את עורלת לבבך, את לבבך. לשנות את הלב עצמו, האדם לא יכול. הקדוש ברוך הוא בא ומשנה לו את הלב. זאת אומרת, רבותיי, שבאמת הקדוש ברוך הוא לא מבקש ממך יותר מדי. תן לי יד, פתחו לי פתח, תראה שאתה רוצה. אתה הולך לומר מחר בערב, זוכרנו לחיים מלך חפץ בחיים. מה אתה רוצה? אני רוצה חיים, ריבונו של עולם. חיים שאל ממך, נתת לו אורך ימים עולם ועד. למה אתה צריך חיים? אז מה אנחנו עונים? כותבנו בספר חיים למענך אלוהים חיים. אני רוצה חיים לכבודך. אני רוצה לקיים את התורה שלך. זה חיים שיש בהם אהבת תורה ויראת שמיים. זה חיים שיש להם איכות. זה חיים שיש להם ערך. אבל אדם מבקש חיים למה? לאכול עוד קצת, ולישון עוד קצת, ולעשות עוד קצת כסף, ועוד קצת כבוד, ועוד קצת קריירה. אלה אבלים, לא נשאר מהם שום דבר. מה נשאר? האדם ישאל את עצמו, כל האנשים שעשו קריירות ועשו, מה נותר מהם היום? כלום. להתבונן, לא נשאר שום דבר. אנשים עצים ורצים יום ולילה. מה נשאר? שום דבר לא נשאר. אבל אדם שבא לעולם הזה ומעלה את עצמו בתורה ויראת שמיים, מעלה את עצמו במצוות, במעשים טובים, במעשה חסד, בצדקה, בצדקה תיקונני, שבונה אותך. אתה בא לעולם הבא, אתה בא עם רכוש, אתה בא בעל ערך, אתה בא עם משהו ש, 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 שהוא שווה. העולם הזה זה רק מה שאתה אוכל, יושן, שותה, זה בשביל שיהיה לך כוח לעבוד את השם יתברך. זה לא מטרה. אף אחד לא יכול להגיד לי שיכול לראות מטרה באוכל. מטרה בשינה. זה לא הגיוני. אתם יודעים, סביב רשעים איתה לחון. אמרנו את זה הרבה פעמים. מה זה סביב? כל הזמן המחוגה על אותו סציר. למה אתה הולך לעבוד? אני צריך כסף. שמה אתה צריך כסף? בשביל לאכול. שמה אתה צריך לאכול? בשביל שיהיה לי כוח. למה אתה צריך כוח? בשביל לעבוד. ולמה אתה צריך לעבוד? שיהיה לי כסף. שמה אתה צריך כסף? שאני אוכל לאכול. שמה אתה אוכל? שיהיה לי כוח. שמה אתה צריך כוח? בשביל לעבוד. זה נראה לכם הגלגל הזה נורמלי? זה נראה למישהו, רבותיי, באמת להתבונן. לא סתם לשמוע את זה בתור דרשה, וואי, איזה יופי. מישהו חושב שזה נורמלי? מישהו היה מוכן לברוא עולם כזה? אני לא. ואם אני לא, עם השכל האפסי שלי שהוא כלום, חוכמתו של מי שאמר בעולם לברוא כזה עולם, ועל כולם הצרות והאיסורים, בסופם גם המוות, מי צריך את כל זה? תגידו לי אתם. מי צריך את זה? הרבה יותר טוב היה לי ברא בעל חיים. הרבה יותר טוב. מסגרת החיים של האדם היא מסגרת קשה. היא מסגרת אכזרית. מי שיסתכל על החיים של האדם, מסגרת מטורפת. מרוץ שאין כדוגמתו. כל היום עצים ורצים להגדיל הון ולקנות בתים. לא תראה אריה שמנסה לקנות בית, לא תראה אריה שלוקח משכנתה,
אין להם טיפול בילדים, לא לוקחים את הילדים לגנים, לא צריכים ללכת להתייעץ עם פדגוגים ולקחת ילדים לטיפולים רגשיים, אין להם כלום. אריה, הזכר, מצידו הוא יכול לאכול גם את הבן שלו, לא מעניין אותו בכלל, אין לו כלום. והלוויה מטפלת חודש, חודשיים, שלוש, עד שילך על רגליו בתראות, אין לו שום קשר איתם. כל בעלי החיים ככה. והאדם, יגדל את ילדיו, ואחרי זה הילדים מביאים לו גם את הנכדים לשמור עליהם, ואחרי זה שצריכים לשמור עליו הם מכריחים לריב, מי יטפל באבא? אתה, זה תורך, זה תורו. אבא אחד יגדל 12 ילדים, 12 ילדים יגדלו אבא אחד. אז מה זה? זה מראה לאדם. הלו, חיים שלך הם מורכבים. למה אתה ככה? למה אותך ברור אחרת? למה לך נתנו דעת? בשביל מה? למה נתן לך השם כוח דיבור שאין את זה בעלי חיים? למה אתם חושבים שתסתכלו בעולם? כל הדברים שאתם תראו, כל המחקרים, כל המדעים, מקום ראשון זה תמיד יהודים. כל פרסי הנובל, תראו, רובם זה יהודים. למה? למה העם הזה כזה חכם? רק העם חכם נבון הגוי הגדול הזה. למה? למה נתנו לנו שכם? בשביל שנהיה מדענים? בגלל שאנחנו צריכים ללמוד תורה. והתורה צריכה בחוכמה, בינה ודעת. אז השם נתן לך שכם. מי ידח תראה את האלה, הבני דודים האלה, שהלוואי שלא היה לנו כאלה, תסתכל עליהם. מוחה, מוח, סוס. אין להם שכם. אין להם מוח. וזה המזל שלנו שהשכל שלהם, אין להם שכל. פעם היה לי חבר, סיפר לי, אומר, הגיע אליו הביתה איזה אחד כזה ג'לוב, ערבי מהשטחים, אז היה צריך להוריד קיר בבית. חבר שלי גם היה סוס, הוא היה עובד שנים בהובלות. אומר, רואה את הערבי, נותן מכה אחת עם הפטיש 5 קילו, בום, חצי קיר נפל. אומר לו, תן לי רגע לנסות. אומר, אני דופק לקיר, והקיר לא זז. אז הערבי אומר לי, זוז, זוז, בום, עוד אחד, עוד חצי קיר נפל, כל הקיר. אז הוא אומר לו, מה זה? אומר לו, וואלה, תקשיב טוב, וואלה, עם הכוח של הערבים והמוח היהודי נכבוש את כל העולם כולו. שמעתם? הוא יודע. הם מבינים, המוח של היהודי. אבל המוח שלנו, למה ניתן לנו? לעסוק בתורה. אנחנו לא נברנו להיות אנשי עבודה. אנחנו נברנו לעסוק בתורה. ואדם אשרי אדם שיודע לנצל את החיים שלו באמת לחיי תורה, אף אחד לא אמר לך אל תעבוד. יש כאלה שחושבים, אומר הבעל שם טוב הקדוש, שאנשים שחושבים שאסור לעבוד, בשבילם עבודה זה עבודה זרה. אף אחד לא אמר. תעבוד, תעבוד באמונה. אחת השאלות ששאלו את האדם אחר פטירתו זה, קבעת העתים לתורה, נסעת ונתת באמונה. עבדת? יופי. גנבת? גנבת את בעל הבית? גזלת אותו אפילו בשווה פרוטה? אתה צריך לחזור בגלגול. למה אתה גונב? אדם נמצא אצל בעל הבית, שעותיו קנויות לו. אתה עובד שכיר, שעותיך קנויות לבעל הבית. אז אם אתה נמצא בעבודה, ובזמן של העבודה אתה מדבר בטלפון, אתה גזלן. אבא חלקי לא היה אומר שלום לאנשים שאומרו לו שלום באמצע העבודה. חכמים באו, אמרו לו שלום, לא ענה להם. אמרו, למה לא ענה לו שלום? אמר להם, אני, איך אני אראה מבחינים שלום? אני סחור לבעל הבית, אם אני אדבר איתכם זה גזל. תראו כמה היה מקפיד, וכך צריך להיות. אנשים יכולים לפעמים לקחת דברים מהעבודה, מהבעל הבית, כל מיני דברים לוקחים הביתה בלי רשות. הוא אומר, מה יש לו מלא? יש לו כסף, עזוב, הוא עשיר. תאמין לי, הוא לא מרגיש את זה. ואם מישהו לא מרגיש שאני גונב, לא מותר לגנוב. זה טיעונים של יצר הרע. אדם צריך לדעת, להיות חכם ודובר אמת בלבבו. להיות ישר. תראו בכל פרשת כתבו שקראנו שם, שהתורה מדברת על הכללות והברכות. שם כתוב, הברכה על הר גריזים, ואתה את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל. שם כתוב, ארור מכה רעהו בסתר. מה זה מכה רעהו בסתר? דבר עליו לשון הרע. ארור, מי זה עוד? ארור עושה פסל מסכה ושם בסתר. מה זה הכל שם בסתר, בסתר, בסתר? התורה אומרת, תהיה ישר, תהיה אמיתי. אל תחביא דברים. אל תהיה שקרן. יש פסוק בתהילים, עורך תמים, הוא פועל צדק. מה זה פועל צדק? הוא פועל פעולות בצדק. הפעולה שלו, שהוא עובד אצל בעל הבית, זה בצדק, הוא לא גנב. הוא לא גזלן. אדם צריך להיות ישר. למה אתה גונב? יש לך משהו, תהיה ישר. נקי, מי יעלה בהר השם? או מי יקום במקום קודשו? נקי חפיים ובר לבב. מה זה בר לבב? בר לבב. מה בחוץ? מה בתוך הלב? הוא לא משחק, הוא לא עושה הצגה, הוא אמיתי, ואדם ישר,
ישר דרך. זה דבר גדול. אדם כזה שמגיע לראש השנה, שמיים מסתכלים עליו, הוא תראה איזה יופי. תראה איך הוא נזהר בממון של חברו, לא לגנוב אפילו שווה פרוטה. אדם שלא גונב, שטבח שלמה לעד בשמיים, הוא מוערך מאוד. אז זה כל דבר עצום. לא יזלזל לאדם בדברים. נפרד בעשרת ימי תשובה. יקפיד יותר מכל השנה כולה. ואדם יכול לבוא לומר, תגיד לי מה זה, זה לא הצגה? אני יודע שרק בעשרת ימי תשובה. מרן כתב לעשות כל מיני פעולות בעשרת ימי תשובה להחמיר. מה יש בזה? תגיד לי, הרי השמיים יודעים שאני עושה את זה רק בעשרת ימי תשובה, אחר כך אני לא אעשה. לא! אפילו שאתה עושה את זה רק בעשרת ימי תשובה. עצם הפעולה שאתה מראה לקדוש ברוך הוא, שאני מישהו אחר, שאני משתדל, זה כבר דבר גדול אצל השם יתברך. לכן, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שחיים זה דבר יקר מאוד. חיים זה דבר יקר. ומי שמעריך חיים באמת, צריך לדעת, אדוני, למה אתה חי? למה אתה ישן? למה אתה קם? למה אתה חי? ולמה אתה מת? יש לך על מה לחיות, יש לך גם על מה למות. יש לך על מה לישון, בלילה יש לך גם מה לקום. בלילה שהלכתי לישון אמרתי, בעדך אפקיד רוחי, פדית אותי אדוני אל אמת. קמתי בבוקר אמרתי, מודה אני לפניך מלך, חי וקיים שחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. ישנתי עם הקדוש ברוך הוא, קמתי עם הקדוש ברוך הוא. איך דוד המלך אומר? איך כתוב שם? חלשון של הפסוק, באשמורות אהגה בך. אם זכרתיך על יצועי, באשמורות אהגה בך. האם אני אזכור אותך כשאני יושן? איך שאני אקום אני אזכור גם אותך. איך ישנת? איך תקום. יושן כמו גוי בר מינן? קם כמו גוי. יושן כמו יהודי? קם כמו יהודי. איך הגמרא אומרת? ציווה רבי לבניו. כמה צוואות, אחד מהם, אל תשנו על מיטת ארמית. אז הגמרא מסבירה שמיטת ארמית, ארמית ממש, ויש הסבר אחר של הגמרא, מיטת ארמית, לא תגנו בלה קריאת שמע. לא תלך לישון בקריאת שמע. למה? בלי קריאת שמע זה מיטה של גוי. גוי ישן בקריאת שמע. יהודי ישן בקריאת שמע, איזה יהודי אתה? תקרא קריאת שמע לפני השינה. אדם שקורא קריאת שמע לפני השינה, ואומר וידוי, בלילה, אומר הזוהר הקדוש, כל לילה הנשמה של האדם עולה למעלה. דנים את האדם כל לילה. ביד כל האדם יחתום, כל לילה האדם חותם על הדף. מגיע לשמיים, אומרים לו, עשית היום ככה, ככה, מאשר, חותם. בסוף ימיו מביאים לו את כל הימים שלו מול הפנים שלו. הנה, זו החתימה שלך, כן. זה אתה חתמת. תראה מה עשית. כולם. ליברמן, לפיד, בנט, מי שאתם רוצים. כולם באים בלילה חותמים. ירצה, לא ירצה, לא שואלים אותו. הוא לא זוכר את זה. אם היה זוכר, היה חוזר בתשובה, הוא לא זוכר. למה אם היה זוכר את זה, הייתה מתבטלת הבחירה. אז הוא לא אוהב להנהיג את העולם בהנהגה ניסית. נותן לאדם, כך, תעשה מה שאתה רוצה. יש בחירה בעולם הזה. תעשה מה שאתה רוצה. אבל יום יבוא, ואתה צריך לתת דין על כל המעשים. וזה נורא והיום. רבותיי, תדעו לכם, אין יותר נורא מלחיות בטעות. זה הדבר הכי נורא שיכול להיות. אחים של יוסף, ברגע שנפגשו איתו, לא יכלו לאחיו לעמוד בתוכחתו, כי נבעלו מפניו. ממה נבעלו? אתם יותר גדולים ממנו, חזקים ממנו. מה אתם נבעלים? הוא סגר את הדלת. מה אתם נבעלים? אתם יודעים מה נבעלו? נבעלו מפניו. מה זה מפניו? אתם יודעים מה זה מפניו? אני אמרתי פעם, בסייעת השמע החידוש נפלא, מפניו. הם אמרו לעצמם ככה, בוינה, זה הפנים של יוסף. איך יכול להיות שראינו אותו עד עכשיו כל כך הרבה, לא שמנו לב שזה הוא? כל כך שיקרנו את עצמנו, ושכנענו את עצמנו שזה לא יכול להיות שזה הוא, למה? מה זאת אומרת? מה הוא ימלוך עלינו? כן, הוא מלך עליכם. חלומות אמיתיים, כל מה שהוא אמר אמת, השתחוויתם לו, הוא חלם שמש וירח כוכבים, הוא חלם ואז יש לכוון על אלומתי, הכל אמת. ואנחנו חשבנו אותו לרודף, וזה אמת. נבהלו מפניו. איך לא שמנו לב שזה הוא? זה הרג אותם. 22 שנה חיינו בטעות. רבותיי, זה לא 22 שנה. זה לא 22 שנה, זה 70, 80, 90, 100 שנה שאדם חי. הוא יבהל מפני פניו של הקדוש ברוך הוא ויגיד, איך לא ראיתי אותך על כל צעד ושעל בחיים שלי? איך לא שמתי לב שאתה מוליך אותי ומביא אותי, שאתה מקים אותי ואתה משכיב אותי, שאתה שומר עליי, שאתה מפרנס אותי, שאתה זן אותי? איך הייתי כזה אטום? איך? הרי התבוננות קטנה הייתי מגיע לזה. התבוננות קטנה הייתי מגיע לזה.
איזה בריאה, איך אפשר מהבריאה לא לראות את השם יתברך? המדענים הכי גדולים, שהיו צריכים להיות המאמינים הכי גדולים, הם הכופרים הכי גדולים. מה ההיגיון? אתם רואים את מעשה השם יותר מכל אחד אחר. הם לא רוצים לראות. בשמיים כי נבלו בפניו, בואי נא, איך לא ראינו? עטמנו את העיניים שלנו, לא רצינו לראות. סגרנו את האוזניים מפקקים, לא רצינו לשמוע. לא יחפוץ כסיל תבונה, כי אם בהתגלות לבו. אתם יודעים מה זה? הכסיל לא רוצה תבונה. מה אתה מדבר איתו על תבונה? תתבונן, הוא לא רוצה להתבונן. זה בשבילו מכה להתבונן. אם הוא יתבונן, הוא מחר צריך להניח תפילין. מה הוא צריך את הצרה הזאת? התגלות ליבו. מה זה התגלות ליבו? רוצה לגלות את, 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 את ליבו, את רצונותיו. תן לי לעשות מה שאני רוצה. לא רוצה, לא רוצה מחויבויות. רוצה לעשות מה בא לי. אתם יודעים, היום דווקא נתנדל סיפר לי. יש איזה פטריה כזאת, שהיא נכנסת לתוך המוח של הנמלה. היא גדלה לה בתוך המוח שלה, והיא עושה לנמלה הזאת הזיות, זה פטריית הזיה, והיא גורמת לנמלה לעלות לעץ הכי גבוה. לעלות ולעלות ולעלות. למה? כדי שהפטריה תוכל לפזר את האבקנים שלה בכל האזור, על ידי הנמלה הזאת. אתם שומעים? פטריה משתלטת על נמלה, והנמלים בקן, כשהם רואות את הנמלה הזאת, הם זהות אותה, ולא שהם סכנות אותה, הם מגרשות אותה מהקן. כנראה שיש להם גם בדיקת קורונה שם. הם בדקו אותה. אתם מבינים איזה עולם אנחנו חיים? רותיי, פלאי, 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 פלאות, בבריאה, אין סוף. זה קטנים שמגלים. בהכל צועק, מרבו מעשיך אדוני, כולם בחוכמה עשית מעלי הארץ כנייניך. הכל צועק, הכל זועק. איך אדם הולך בעולם, רבותיי? אם אדם היה נולד בגיל 20, שכל של גיל 20, מוח של גיל 20, הבנה של גיל 20. ופתאום היה נוחת פה. אתם יודעים מה היה ראשי ישר אומר? מה זה פה? מי עשה את השמש? מי זה עשה את העצים? מי עשה את החתול הזה? מי זה עשה את העכבר? מי עשה את הנמלים? יאללה, שתוק, שתוק, מה אתה בא בטבעה? מה זה מי עשה? היה פיצוץ. פוצץ לכולכם המוח, התפוצץ לכם. אתם מטורפים. אתם צריכו כאילו כולכם אשפוז בכפייה, אתם. אתם נורמליים? איך אתם רואים כל זה ואתם יושבים בשקט? זה מה שקורה לבני העלה. רבותיי, למה? התרגלת. נולדת עם זה, יאו יאו, איזה חתולי. איך בל. נשארת גדול אותו חמר. מי ברא אלה? מי ברא אלה? מי הבעל הבית? מי היוצר? מי העושה? מי המפעיל? מי המחיה? מי הזן? מי המפרנס? מה אתה השתגעת? רבותיי, יום ראש השנה זה יום של התבוננות, ראו מי ברא אלה. תמליך את הקדוש ברוך הוא, מלכותו בכל משלה. מי חמוך, ריבונו של עולם, כמה גדול אתה. אפשר להבין את גדולתו של מי שאמר והיה העולם, אנשים מתפעלים מאיזה שחקן כדורגל יודע לבעות. אני אתן לך פעם להרגיש מה זה בעיטה של ג'ירף, ותראה מה זה בעיטה. אתם יודעים איזה בעיטה יש לה? חבל לכם על הזמן, זה יודע לבעות זה? רבותיי, אם אדם יבוא להתחרות עם בעלי החיים, תנסה להתחרות בשחייה עם דג. דג. מדבר על דגיגון. אתה רוצה לעשות תחרות עם דולפין? עם קריש? מה אתה רוצה לעשות תחרות? במה? בוא נשאל. בלזנק על עצים כמו טרזן? בוא נראה אותך, תעשה מה שהשימפנזים עושים. מה? בריצה? בוא, תעשה תחרות לא עם מישהו קטן. עם מישהו כבד, פיל, רץ 60 כמה שאתה יכול. פיל עם כל הגודל שלו, אתם יודעים, יש לו למטה, הכף רגל שלו, כל החלק התחתון שלו זה ספוג. אתם קולטים להחזיק כזה גובד של גוף, רק לעמוד. בן אדם שמן, תן לו לעמוד מסכן, הוא יושב מחפש כיסא. ראיתם פעם פיל מחפש כיסא? עומד, הולך, רץ. אתם קולטים מה שהולך בבריאה, רבותיי, אנשים לא נורמליים. תסתכלו איזה בריאה מפעימה. מי ברא אלה? איך אדם עומד ומסתכל על כל זה? אתה יכול לבוא להגיד, אתה יכול להתחרות עם פיל, בריצה? מה אתה יכול להתחרות? בכוח? עם מי? עם דוב? תעשה הורדת ידיים עם גורילה. אתה יכול לעשות? היא תוריד לך את היד, תעשה לך הורדת ידיים, תוריד לך את היד, תיקח אותה ותשחק איתה. מה אתה יכול? בוא תגיד לי, במה אתה יכול לעמוד מול בעלי החיים? שום דבר. יש רק דבר אחד, שאתה יכול להיות מעל כל בעלי החיים. אתה יודע מה זה? זה אין להם. שכל, חוכמה, בינה ודעת, דיבור. ויהי אדם לנפש חיה לרוח ממללה, אתה יכול לדבר. אתה יכול ללמוד תורה. אתה יכול להוות ולקיים את כל הבריאה כולה. אתה מבין את זה?
זה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אם יש משהו, זה מה שאומר, מה שאומר הפסוק. זה מה שאומר הפסוק. אל יתהלל חכם בחוכמתו, ואל יתהלל עשיר בעושרו, ואל יתהלל גיבור בגבורתו. כי אם בזאת יתהלל המתהלל, השכל וידוע אותי. אם הוא חכם בחוכמתו, חוכמה בגויים תאמין, הוא מסביר לך, כן, זה, הצמח הזה ככה, והכוכב הזה ככה. שכל וידוע אותי, זה שיכול להסביר לך, תשמע, איזה חוכמה יש בהם. ומי שם את החוכמה בפנים, שאלת מדען? זה אבולוציה, בלבולציה, אינסטלציה, גרביטציה, צ'צ'צ'ציה, הכל צ'צ'צ'ציה בסוף הסוף, הכל בלבולי מוח. הלו, מי עשה את זה? מי הכניס את החוכמה בדבר הזה? אתה אומר לי, יש בזה חוכמה. מי עמד מאחורי זה? אתה רואה מישהו שצייר תמונה, אתה מתעלף. אתה רואה מישהו שצייר תמונה יפה, אתה וואו, איזה יופי. אתה רואה איזה יצירה של איזה בית, אתה משתגע. מה אתה מדבר? מה זה בן אדם יודע לבנות? אמרתי לכם פעם, קחו שתי רצפים הכי טובים בעולם. שיהיו סינים, אינדיאנים, יפנים, ערבים, לא משנה. שים רצף אחד בצד הזה, רצף אחד בצד הזה, תן להם לרצף. אני רוצה עוד שהם יגיעו לאמצע ושימו את הבלטה האחרונה. בחלומות בלילה. ראיתם פעם את הכברת של הדבורים, ראיתם את חלות הדבש? משושים? מדויק עד להפליא. זה מדויק. זה סימטרי. רבותיי, דבורה ראשונה, דבורה אחת עומדת בצד הזה, אחת בצד הזה, והם מגיעים לריבוע האחרון, למשושה האחרון, והם סוגרים אותו. כנראה שיש להם זה, הם שמים לעזר, תעמדי פה, אני פה, איך הם עושים את זה? לחל נמלה עד סדר, ירד רכה, והחכם, תסתכל. פילי פלאות. פילי פלאות. תראה, מה לי, ראיתי, הביאו בחוברת של הידברות, לזיקיות וללטאות, יש להם משהו כמו 100 מיליון, מדבקות על הידיים, הולכים על הקירות, ראיתם ג'וק, הולך על שיש. תגיד לי, מה, אתה לא מחליק? נסו בבית, ללכת על השיש, נסו, ללכת על הקיר, נראה. מה זה? לכל אחד הוא נתן, הקדוש ברוך הוא שתבח שמו, את הדעת, בדיוק את מה שהוא צריך. בדיוק את מה שהוא צריך, את המזון שהוא צריך, את הטכניקות שלו, איך להשיג את המזון שלו. פילי פלאות, שתבח שמו ויתעלה לעד, כל אחד את אמצעי ההסוואה שלו, והעולם מדויק. העולם מדויק. יש בעולם איזון. לא יאכלו החתולים יותר מדי את העכברים, צריך גם את העכברים, ולא צריך שיש יותר מדי עכברים, אז יש איזון. הבריאה מדויקת. שום בעל חי לא יגמור את השני. אתם יודעים מי יכול להרוס את הבריאה? רק האדם. מי עשה הכחדה בעולם? רק בני האדם. אף אחד לא יכל לעשות הכחדה בעולם. אם העולם יישאר על מכונו, אף אחד לא יקלקל אותו. שהקדוש ברוך הוא, כשברא את האדם, לא לחינם, אמר לו, העביר אותו על כל ענני גן עדן, ואמר לו, תן דעתך שלא תחריב את העולם. כי האדם עושה בלגנים. מי עשה חור באוזון? הפילים? בני האדם. מי עשה את כל הצרות בבריאה? בני האדם. בדיוק כמו שהאדם עשה חור באוזון, והקדוש ברוך הוא הראה לנו את זה בטבע, תדע לך ברוחניות, מי שהורס את כל העולם, רבותיי, עם המעשים הרעים שלו, זה בני האדם. האדם מחריב את העולם במעשים שלו. עשה עבירה אחת, הכריע העולם כולו לקו חובה. עשה מצווה אחת, כל העולם כולו לקו זכות. פה שאתה יכול להחריב, אתה יכול לתקן. אם אתה מאמין שאפשר לחלקל, תאמין שאפשר לתקן. ולכן, אחים יקרים שלי, כל אחד מאיתנו ידע, היום הזה הוא יום גדול. מי שיקבל על עצמו להיות שמח ביום הזה, לא לכעוס, למרות כל הכשלים, ולהיות, לאהוב את השם, ולחשוב מהשם כל היום וכל הלילה, לחשוב על מלכות השם, ואיך אני עושה יותר להמליך את הקדוש ברוך הוא, ואיך אני עושה יותר לקרב עוד יהודים למלכות השם. כי מי שאוהב את השם לא דואג רק לעצמו, דואג גם לאחרים. ודואג איך להביא אותו לשיעורי תורה, ודואג איך לתת לו עוד חומר הסברה, ולחזק את ביתו, ואת אשתו, ואת בניו, ואת ילדיו, שיכולים ללמוד בתלמודי תורה. לא ילכו לבית ספר, יגידו להם, אבא שלכם צ'יטה, ואמא שלכם שימפנזה. יחזרו הביתה עם מודעות, עם שכל, עם תורה, עם יראת שמיים. אז ודאי וודאי, רבותיי, מי שבאמת יעבוד בצורה נכונה, ויתאמץ, וישקיע, אז הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו ותהל עד, השם משמיים אל ארץ ציבית, לראות, יש משכיל דורש את אלוהים, מסתכל עליו, הקדוש ברוך הוא לראות, יש משכיל דורש, יש מישהו שרוצה את הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה במלכות שלי, אתה אוהב אותי, אכפת לך, משמו של הקדוש ברוך הוא שמחולל,
כמה אנחנו צריכים, רבותיי, להרגיש את החובה שלנו כלפי הבורא יתברך. כמה הוא טוב איתנו, כמה הוא מיטיב, כמה הוא רחמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לכן, בזה נסיים ונאמר, רבותיי, כל אחד יתאמץ ויראה כמה שיותר בזמן האחרון הזה שנשאר עד ראש השנה להרבות במעשים טובים. מחר בבוקר, לקום לתפילה, פלל, להניח תפילין כמו שצריך. לא הייתי בסליחות, קם באחד. שימה לך זה לסליחות. תעשה סליחות על הסליחות שלך. תקום להתפלל. ראש השנה, מה זה בראש השנה ואדם נשאר בבית לישון? מה קרה לך? אכלנו תפוח בדבש, שנה טובה. מה זה, זה באמת, זה רציני? זה לא נכון. אדם צריך ללכת להתפלל. חייב לשמוע כל שופר בראש השנה, זה מצוות עשה מדאורייתא, זה חיוב על כל אחד ואחד. אז כל אחד צריך להתאמץ. לא לוותר על הדברים הללו, ללכת לבית הכנסת, להתפלל כמו בן אדם, שחרית, שחרית מוסף, מנחה ערבית כמו שצריך, תפילה מעומק הלב, לשמוע את התקיעות כמו שצריך, אז ודאי ישרהו אותו אדם שבאמת עומד ומתפלל, ומתוך הלב הוא מתפלל, מתוך הלב, ודאי וודאי שתפילה שבאה מתוך הלב, מעמקי הנשמה, לא חוזרת ריקם, אז ודאי שזכות גדולה, לכל אחד ואחד מאיתנו לנצל את הרגעים הללו שנשארו כמה שאפשר לעשות. מי שרוצה גם כן אני אזכיר, מי שרוצה גם כן שמעלה גדולה לעשות פדיון נפש בערב ראש השנה, מי שרוצה יכול להירשם, זה גם זכות גדולה. וגם מי שרוצה, אני כבר הזכרתי את זה כמה וכמה פעמים, אני אזכיר עוד הפעם לטובת כולם, זה זכות גדולה. מתי ידעו לכם, יש הרבה אנשים, אני אומר באמת, הולכים הרבה פעמים בראש השנה לבתי כנסת ותורמים כסף. אני לא, אני אומר לכם, זה לא אני כותב, פלא יועץ, כולם כתבו על זה. הולכים לבתי כנסת, יש שם גבאים, עמי ארצות. לא מחזיקים תורה, לא כלום. אני אומר לך, אני מכיר בתי כנסת שיש להם 7 מיליון בחשבון, 8 מיליון בחשבון. אנשים תורמים שם כסף, לא עושים שום מצווה, כלום. כסף שלך הולך לפח. רבותיי, תדעו לכם, מי שתורם, אני לא אומר רק פה, מי שתורם במקום של תורה, שמגדלים שם תורה ויראת שמיים, זה כסף שעובד. סתם לזרוק לפח כסף, יש פה פח בחוץ, מי שרוצה, אני יכול לתת לו לזרוק את הכסף שלו בתוך הפח. אבל מי שרוצה לעשות משהו אמיתי, יש לך זכות. אז מי שרוצה גם פה אצלנו בישיבה, דבר גדול ועצום. אנחנו משתדלים יום ולילה לעשות הכל למען עם ישראל, למען התורה. אני אמרתי לכם, רק תראו, אפילו העלונים שלנו שאנחנו מוצאים בחודש, כל שבוע 20,000 עלונים, תחשבו רבותיי, רק בחודש העלונים לבד זה 24,000 שקל. עוד לא פתחנו את העיניים, 24, מה אני צריך את זה? יכול להגיד לבן שלי, תשמע, חביבי, עזוב אותי, מה אני צריך את זה? תשלם כסף לעלונים, תשלם כסף למובילים, תשלם כסף למשטוחנים. מי צריך את כל זה? עזוב אותי, לא צריך את זה. אנחנו לא מבטרים, רוצים שהציבור יהיה להם את הדברים הללו לחזק. אז מה? אז אדם יכול להיות שותף בדבר גדול בישיבה הזאת, בכל הפעילות הענפה. 1,800 שקל חד פעמי, אתה יכול לחלק את זה שאתה רוצה, וזה ברכת השנה. פה בהיכל כתוב את השמות שלך, של בני ביתך, וכל פעם שאנחנו פותחים את ההיכל בישיבה, אני בעצמי אומר עם הבחורים ביחד הלומדים בישיבה, אומרים פרק תהילים שיר למעלות, ואז אני מברך את כולם. כל פעם שפותחים את ההיכל. וזה מעלה גדולה ועצומה. אז מי שרוצה, ידע לעצמו שלו זכות גדולה. 1,800 שקל, אתה יכול לחלק את זה איך שאתה רוצה, והשנה זה 13 חודשים, יש לך עוד חודש בונוס. שנה זה שנה, שנה מעוברת. אז זה גם כן, יש לך את זה במה שנקרא 1+1, עוד חודש אחד. זה זכות גדולה. אז מי שרוצה, יכול להיות שותף בדבר הזה, ובעזרת השם יתברך, יבורכו כל העוזרים והמסעים והתורמים, שביתן לכם ישאלות לבכם, לטובה ולברכה, שנזכה כולנו שנה טובה ומבורכת, כתובה וחתימה טובה, אתם שלום, ביתכם שלום, וכל אשר לכם שלום מעתה ועד עולם. לכן יהי רצון ונאמר אמן.